שלום לכם וצהריים טובים. שישה ימים נותרו ליושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד, להרכיב ממשלה, אבל גם עכשיו לא ברור האם פנינו לבחירות חמישיות או לממשלת שינוי. הממשלה הזאת שירדה מעל הפרק עם תחילת מבצע שומר החומות, חזרה אל השולחן, ושוב, גם עכשיו, יושב ראש ימינה וראש הממשלה המיועד נפתלי בנט, שומר על עמימות, הוא נעלם מהעין הציבורית ומשאיר את הבמה לשותפתו הנצחית, איילת שקד. מיד ננסה להבין מה רוצה הצמד שלפני עשור כבש את הימין, האם הם פועלים בשיתוף פעולה, ומה עוצר אותם מלעשות את המעשה. אנחנו כאן בפרלמנט צהריים נסכם את השבוע המדיני והפוליטי, אחרי הפסקת האש עם חמאס, לקראת שבוע דרמטי, בו אולי שלטון נתניהו הארוך ייפול. זה יקרה במקביל ממש לבחירת נשיא המדינה ביום רביעי הקרוב. שם המאבק בין יצחק הרצוג למרים פרץ הפך לזירת התגוששות. נעסוק גם בכך. אבל אנחנו רוצים להתחיל עם ההתפתחויות הפוליטיות של היומיים האחרונים, ויש לא מעט כאלה. נאמר שלום לכתבנו יניר קוזין. שלום, מזל. ולכתבנו נדב אלימלך. שלום. ובעיקר אלה הם יומיים שמתאפיינים בירי בתוך הנגמש. כן. בימין. אפילו יותר מירי, נראה לי זה ירי ארטילרי, תלול מסלול בתוך הנגמש. מפוצצים את הנגמש ממש ככה. מי שמובילים את הקו, אמנם ראינו את התמונה של שלושה. כתוצחן אני אגיד כינון ישיר, בסדר? תודה רבה לך, זה אצלכם. כן, אז רואים את בצלאל סמוטריץ' שקד ואת בנט, אבל בנט כביכול מחוץ למשחק, מי שעומדת מולו זאת איילת שקד, מול בצלאל סמוטריץ', אתמול קרב הצהרות ביניהם. אני מציע שנראה קודם כל את ההצהרה של בצלאל סמוטריץ', ונדבר את זה ואז את איילת שקד, הנה. בזמן שכולנו מכינו דמעה למראה בתי הכנסת שנשרפו בערים המעורבות על ידי פורעים ערבים, בזמן שמכוניות הוצתו ודירות של יהודים נפרצו ונבזזו במהומות שלא ידענו מאז קום המדינה, בכל הזמן הזה נרקם תרגיל ההונאה שטרם נראה כמותו. תרגיל הונאה שהתרגיל המסריח מחביר לאומתו. נפתלי בנט ואיילת שקד הרדימו בשבועות האחרונים את מצביעי הימין, יצרו מצג שווא לפיו ממשלת השינוי ירדה מהפרק, אך בפועל המשיכו לעמול בשקט בשקט, תחת אש, כדי להקים ממשלת שמאל עם תומכי הטרור הערבים. אמש שמעתי במפורש מאנשי ימינה שהם בדרך לממשלת שמאל עם הערבים. הבוקר הם אפילו שלחו אליי שליחים והציעו הצעות מרחיקות לכת, כדי שאסכים אני להיכנס איתם לממשלת שמאל, אציל אותם מעצמם ואכשיר להם את השרץ. אני לעולם לא אמכור את ערכיי, נקודה. אני קורא מכאן שוב לאיילת שקד, לניר אורבך ולעידית סילמן. אפשר וחובה להקים ממשלת ימין. טוב, זה כתב אישום מאוד חריף נגד שקד ובנט. נכון. הוא אומר את זה אתמול אחר הצהריים, ואז מתחיל להתגלגל איזשהו סיפור. כן. אתה יכול, אני אנסה להגיד פה מי צודק ומי אולי משקר. אז אני חושב שזה קצת יותר מורכב מזה. עוד מעט אנחנו נשמע את איילת שקד, שבעצם היא נותנת את הצד שלה. היא אומרת, בצלאל סמוטריץ' מספר פה חלק מהסיפור, של כביכול אמרו לו, בוא תהיה איתנו בממשלה, בממשלה עם לפיד. היא אומרת משהו אחר, היא אומרת, אנחנו רוצים לבוא איתך לממשלה של נתניהו, אבל תסיר את הווטו שלך בסוף. את החיוך שלך, מה זה? תסיר את החיוך, את החיוך. תסיר את הווטו שלך. וגם את החיוך. וגם את החיוך מרם. אני אומר, אני מציע שנראה את איילת שקד, ואז ננסה לנתח את שני העניינים, בבקשה. גדול מכשילי ממשלת הימין הוא בצלאל סמוטריץ'. בעוד אנחנו פועלים להקים ממשלה, סמוטריץ' שורף את האסמים בקמפיין פוליטי בלתי נלאה. צריך לומר את האמת, בצלאל מוביל את מדינת ישראל לבחירות חמישיות, לכאוס ולתבוסה היסטורית של מחנה הימין. סמוטריץ' כבר מבין שהוא יהיה האשם בכישלון הקמת ממשלת הימין, ולכן הוא התחיל לראות לכל הכיוונים בצורה היסטרית. בהזדמנות זאת אני קוראת מכאן לגדעון סער, גלי אחריות, הצטרף לממשלת ימין, יש נוסחאות שכולם יוכלו לחיות איתן. סמוטריץ' התחייב שיש לו ח"כים נוספים שהצטרפו לממשלת ימין, גם כאן הוא שיקר. אני שואלת אותו, עבור 14 יום מאז שהורדנו את ממשלת השינוי מהפרק, איפה שני הח"כים שהבטחת? טוב, זה באמת גן ילדים.
אבל נשאלה שאלה בימים האחרונים, האם שקד מתואמת עם בנט או שמה יש קרע שם, ואתה אומר שלא. לגמרי מתואמת עם בנט, עוד לפני הנאום הזה שהוא נכתב, מה שהיא קריאה עכשיו, זה נכתב יחד עם נפתלי בנט שהם נפגשו. כולל השריפת האסמים. כן, לגמרי, צריך לומר, לא סתם הילד שקד נשלחה. הדבר ראשון, כי בצלאל סמוטריץ' שעתיים לפני כן פנה אליה, הפנה אליה השמות שהיא באה אליו אתמול ואמרה לו, בוא תיתן, אנחנו בדרך לממשלת שמאל. אז היא זאת ניגשה לשם לפודיום. והדבר השני, כדי להגיד לכולנו, לכולנו כאן ובכלל הצופים שככה כל הזמן אומרים, את יודעת, חודשיים הם לא דיברו מאז הבחירות, מה איתו, לא איתו, יש ריב, אין ריב עם בנט, להגיד, אני מתואמת עם בנט, אני עומדת מאחורי בנט, והיא חוזרת על אותם דברים, תחילה ממשלת ימין, אבל אין כזו, אבל לא נגיע לחרבן בית שלישי, לא נלך לבחירות, אנחנו כן נקים ממשלה. צריך לומר, היא לא אומרת, וזה, אנחנו צוחקים על זה כל הזמן, שאנחנו לא מבינים מה הם אומרים בימינה. כי צריך לא רק להתייחס למה הם אומרים, אלא למה הם לא אומרים, מה הסאבטקסט. ומה הם כן עושים, כן עושים דבר. והסאבטקסט שמה, שהם לא סוגרים את הדלת בפני ממשלת שינוי. אמרת מקודם, אז בוא נגיד מה האמת. אז האמת היא שהיו פגישות בין איילת שקד לבין בצלאל סמוטריץ', אחת מהפגישות הייתה אצל הרב דרוקמן, ושם פתחו את העניין הזה, בדיוק מה שאומרת כאן איילת שקד, האם אפשר בכל זאת להקים ממשלת ימין בהתמחות על רע"מ, הרב דרוקמן אמר לא יקום ולא יהיה, סמוטריץ' חיזק את העניין הזה, זה היה הדין ודברים בין סמוטריץ' לאיילת שקד, אחר כך מאוחר יותר, סמוטריץ' מקבל מכל מיני שליחים כאלה ואחרים מימינה את ההצעה שהוא דיבר עליה. בוא, תחליף אתה את רע"מ בממשלה, לא עם נתניהו, של גוש השינוי שבנט הוא בראשה, ומשם אני אצא לדרך חדשה, זה לא הגיע ממש מאיילת שקד. בפועל, מה שזה מראה בסופו של דבר, שסמוטריץ' כבר מוכן לבחירות, זה נשמע כמו נאום בחירות. גם הליכוד מדברים בקול הזה, ומבינים שזה שם זה הולך. ומבחינת נפתלי בנט ואיילת שקד, אני רואה הרבה יותר נכונות ללכת לממשלה של לפיד, אבל עדיין, מהנקודה הזאת, להקים ממשלה, צריך להזכיר, יש גם את רע"מ באמצע, הדברים איתה עדיין לא סגורים, ותוך כדי שאנחנו מדברים ביש עתיד מודיעים על עוצר רעיונות, כדי ללמדך אולי על הרצון שלהם לנסות ולהגיע לסוף השבוע הזה עם כמה שיותר הסכמים, כולל עם גדעון סער, כדי להביא את הנדוניה הזאת לנפתלי. תראו, אני חושבת שכדי להשלים את כל התמונה הזאת, אז אנחנו ראינו שבנט מוריד את ממשלת השינוי מעל הפרק, שהמבצע מתחיל, אבל הוא לא עושה את זה בקולו. הוא לא אמר את זה. הוא לא אמר את זה, ואז, אתה יודע, הוא נתן את זה לעיתונאי. אנחנו שמענו את זה מעיתונאי בפרסום ראשון, ואז שמענו את זה ממנסור עבאס, שנפתלי בנט דיבר איתו, ומיאיר לפיד. אבל הוא בעצמו לא אמר. אבל בקולו לא שמענו את זה, נכון? ואפשר להסביר שהוא גם בזמן המבצע השאיר את הדלת פתוחה. נכון. ולא הוריד את זה מעל הפרק. לא הוריד את זה מעל הפרק. נפתלי בנט רוצה להיות ראש ממשלה, והוא לא מסתיר את זה, וזה כבר סוד גלוי. שזה הדבר שמניע אותו, ואם הוא לא ייקח את זה עכשיו, אז מתי? אגב, הגישה אומרת שכל הניסיונות לדבר עם בצלאל סמוטריץ' ולהגיד לו בוא נעשה ממשלת ימין בהתמחות רע"מ, יקבל בעצם אישור למסע ומתן עם רע"מ, לשבת עם רע"מ, כשבעצם הליכוד כל הזמן אומר, אנחנו בכלל לא רצינו את רע"מ, זה הרי זה הקו החדש. מה פתאום? אף פעם לא רצינו את רע"מ. אז יש לנו ציוץ אחד נחמד, תגובה של חבר הכנסת יואב קיש, לציוץ של בצלאל סמוטריץ'. סמוטריץ' תוקף את גפני, על כך שגפני תקף אותו, שהוא לא מוכן להקים את אותו הממשלה בתמיכת רע"מ. זה כבר ירי תלול מסלול. זהו, זה כבר מורכב, אבל הנה, שימו לב לדברים שכותב סגן השר יואב קיש מהליכוד. אם אתה מתכוון בתומכי טרור, כי כך כתב סמוטריץ', לרשימה המשותפת וחבריה, אני שותף לעמדתך. אם אתה מכליל את מנסור עבאס איתם, אז אתה טועה. כלומר, בליכוד לא רואים את מנסור עבאס עם הרשימה המשותפת. לא שלא ידענו את זה, אבל היום מנסים לשכתב את ההיסטוריה. הליכוד, אם היה יכול, היה מקים מחר בבוקר. ולפני 15 דקות, יניר, אותו יואב קיש מצייץ לנו את זה כאן על המסך, אבל אותו דבר בצלאל, מעולם לא ביקשנו את תמיכתו של מנסור עבאס בהצבעה על הקמת. אבל בואו ננסה רגע לרכז את כל הדברים האלה לאיזו אמירה. שורה תחתונה שכן יש סיכוי לממשלת השינוי, למרות שחשבנו שהיא ירדה מעל הפרק, כנראה שסמוטריץ' בחלק מהדברים הוא צודק, שמישהו ירדים את כל המערכת ובצדק, כי הם לא רצו שיהיה עליהם לחץ תוך כדי תנועה, ויכול להיות שלא איילת שקד היא הבעיה בפני ממשלת השינוי הזו, כי אנחנו רואים אותה בתוך הסיפור. הרבה היא פחות ממה שחשבנו, אני מסכים איתך. הרבה יותר ממה שחשבנו. כן, היא הרבה יותר בתוך הסיפור והרבה כן. פחות מכשול. אני לא בטוח שלא בדיוק הבעיה. בבקשה. כי בסופו של דבר, כן, קודם כל לגבי הלחץ, אז הלחץ צריך לומר חוזר אבל בגדול כבר אתמול לבתים שלהם. אבל היא רצתה שנחשוב שהיא עוצרת את ממשלת אבל, השינוי. אבל אלף כן, זה מה שקרה אבל, בסופו של דבר. אני חושבת שיש דבר אחד היא כן איתו, היא כן מנסה לעודד אותו לממשלת ימין, והוא אמר לה, בוא תצליח להביא ממשלת ימין, יש אינדיקציה אחת, איש ימין שרוצה ממשלת ימין
לא הולך דרך כזאת ארוכה ומאוד מאוד מרחיקת לכת, מבחינת ציבור הבוחרים שלו, זה מאוד מאוד מרחיק לכם. לא, צריך לומר, אין ספק שהיא בעניין, אבל היא הייתה, הבעיה, היא בסופו של דבר, היא כן הייתה זאת שאמרה, את יודעת, לנפתלי בנט, בימים הראשונים ללחימה, היא הייתה שותפה לעניין הזה של לעצור את המסע. אבל היא גם, היא סדרה, ניסתה לסדר לעצמה תפקיד בכיר כמה שיותר. אגב, אם זה יסגר, אני חושב שזה יצליח. אנחנו מכירים את ההפגנות של אנשי הימין מחוץ לבית של אורבך ואילת שקד, אז היום תהיה הפגנת נגד, עצרת תמיכה באילת שקד. שהיא אולי אומרים שהם ארגנו את זה. כן, יכול מאוד להיות. של אנשי ימינה שתומכים. אני חושב שבסוף הסיפור הוא, גם בצלאל סמוטריץ' וגם הליכוד רוצים להגיד לנפתלי בנט ואיילת שקד, תמות נפשי עם ימנים. אתם תבואו איתנו, ואם אנחנו הולכים למות כולנו בבחירות, אנחנו נלך, גם על הראש שלכם, קחו את זה בחשבון, נראה שנפתלי בנט ואיילת שקד אמרו, לא, אנחנו לא מתאים את הראש שלנו. לא, אבל זה, אני חושבת שהם אמרו את זה יום אחרי הבחירות, הם הלכו לשם. הם כיוונו את עצמם לשם, הייתה לבנט הזדמנות להיות ראש ממשלה, ואולי עדיין יש לו. וזה הכעס בליכוד כלפי בנט, שהוא לא עשה שום דבר להביא את גדעון סער למשוך. נכון, ומילה אחת לגבי בנט. אתה רוצה ללכת על זה? תלך על זה. אתה רוצה להיות ראש ממשלה? תניג, אל תתחפר מאחורי. את זוכרת שאמרנו שהם צריכים להקים ממשלה כמה שיותר מהר, כי הלחץ יגבר ויגבר, אבל אין כמה הוא מתמאמה. אבל זה מבחן המנהיגות של בנט, והוא צריך... אגב, הוא רצה לעשות את זה, המבצע דחה את כל האירוע, אין ספק. וגם, ובגלל זה אני רוצה להוסיף פה נקודת הזרה, שחלילה אני לא מאחל שום דבר כזה ביטחוני, אבל היה ברור לנו מאוד, ביום שני לפני המבצע, שעוד שנייה זה נסגר. במהלך המבצע היה לנו ברור, שהממשלת השינוי ירדה מהשולחן, והנה זה חוזר, אז צריך להשאיר את האופציה. כנראה שזה היה הרבה יותר חזק ממה שחשבנו, אבל בטלטלות האלה וברכבת הערים הזאת, אנחנו כנראה נהיה עד הרגע האחרון. או עד הרגע האחרון של יום רביעי, או עד הרגע האחרון בעוד שלושה שבועות. האחרון. נדב אלימלך, יניר קוזין, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לפאנל הפוליטי שלנו. שלום לאורי זקי, יושב ראש הנהלת מרץ. שלום, ומייסד החזית להגנת הדמוקרטיה, זה חשוב לי לומר. אז הנה, אמרת, אכן חשוב. ושלום גם לאוזי ברוך, עורך ראשי ומנכ״ל ערוץ 7. שלום, שלום, צהריים טובים. עוזי, מה בנט רוצה? אתה יודע? תראי, בניגוד לזקי, אני בטוח שאני לא מחדש כאן, אבל אין לנפתלי בנט מנדט להקים את ממשלת השמאל הזו. נפתלי בנט אמר בכמה הזדמנויות, שאני אישית רואה אותם גם ברשתות החברתיות, בטיקטוק עברתי ככה, וראיתי איך הוא אמר לפני הבחירות. אני לא אקים ממשלה ברוטציה או לא ברוטציה עם יאיר לפיד. אם הוא לא היה אומר את זה, זה סבבה. ברגע שהוא אמר את זה ונתן התחייבות לבצבי ימינה, שהוא לא הולך להקים ממשלה כזו, אין לו את המנדט, ואני אומר את זה עם כל האהבה לנפתלי בנט ולאילת שקד. לכן אני שאלתי אותך, אני יודעת שאתה גם מכיר אותם מקרוב ומלווה אותם, ומאוד בסך הכל באדם. ולכן... נכון, ולכן אני אומר, אם התחייבת לאנשים, ופנו אליי, את יודעת, עשרות טלפונים בתקופה האחרונה, בשבועות האחרונים, אנחנו הלכנו ושמנו את הפתק של ימינה, בגלל שגם נפתלי בנט, גם מתן כהנא, גם איילת שקד, ישבו כאן, באולפן הזה של ערוץ 7, והתחייבו לנו שאנחנו לא הולכים להקים ממשלת שמאל. יש לך הסבר לזה? אתה יכול להסביר את זה? על סמך ההיכרות שלך? כי נפתלי בנט אומר, אני גם התחייבתי, נתתי עוד התחייבות, שלא תהיינה בחירות חמישיות. אני לא אקח את עם ישראל לבחירות נוספות, ובמקרה הזה, בזמן הזה, שעם ישראל משותק, שמדינת ישראל משותקת, הממשלה משותקת, חייבים לעשות משהו. לא, זה אנחנו יודעים משהו, האם אתה יכול לנסות להיכנס אל נבחי נשמתו, אל מוחו, ולהבין מה גורם לאיש ימין בעצם לעשות מעשה שכמו שאתה מתאר אותו, הוא לא, בכלל לא מובן מאליו, יש לו המון השלכות. בנט אומר, אני אדם עם כיפה על הראש, בא מהציונות הדתית, לראשונה במדינת ישראל יהיה פה ראש ממשלה עם כיפה על הראש, איש הציונות הדתית, אני מתחייב שאני אחזיק בידיים שלי את כל התיקים החשובים למחנה הלאומי, אני כבר ראיתי שיאיר גולן וחברים אחרים ממרץ וגם מפלגת העבודה... אבל למה הוא לא אומר את זה בקולו? לא הולכים לעשות לו חיים קלים. למה הוא לא אומר את זה בקולו? ממה הוא פוחד? אני שמעתי את זה בכמה הזדמנויות שהוא בהם, הוא מבטיח שזאת תהיה ממשלה, איך הוא אומר, לא פחות מממשלת הימין של ביבי. עכשיו אני אגיד לך, מצד שני, אני מאתגר גם את המצביעים האחרים של סמוטריץ'. נפתלי בנט אומר, אני מתחייב לכם שלא יהיה פחות
ממשלת ימין של ביבי. אנשים חושבים שרק ביבי זו ממשלת ימין. אומרים, רגע, מה עם גנץ? גנץ הוא לא איש שמאל גדול. כן, אבל אנחנו לא יודעים שזה לא... לא אביגדור ליברמן, כן, נכון, אז מה אבל... ממשלת שמאל? זה נכון, אבל אתה בעצמך הצגת את זה ככה בהתחלה. נכון. שזה לא, אומר, לא ממשלה להביא... קלאסית של שמאל ימין, או של ממשלת אחדות הוא אפילו. הוא יקבל את ברכת הרבנים, או את ברכת, נקרא לזה, המצביעים שלו בימין. הראינו סקרים, אגב, שרק רבע... תומכים במהלך שלו להקמת ממשלת שמאל, הוא יקבל את ברכתם רק אם הוא ילך וינסה לצרף או את החרדים, או את בצלאל סמוטריץ', או חלק מהליכוד, ברור. כדי לאזן את כל האגף השמאלי של אותה ממשלה. בלי זה, זה לא ממשלת אחדות, אפשר לקרוא לה כל ממשלת אחרת, ממשלת חירום, תקרא לזה מה שאתה רוצה. וזה, ומה אתה חושב שיהיה האפקט של זה בימין? של מעשה כזה. לצערי, השאלה כרגע היא, מה שמציעים לבנט זה או ממשלת שמאל או בחירות. אם אין את הגוש, אם אין את ממשלת השמאל הזו, אם היא לא קמה, אז יהיו פה בחירות חמישיות, כי מנסור אבס לא ילך יחד עם בצלאל סמוטריץ', וגדעון סער אומר 10 פעמים, אני לא מתכוון לבוא לשבת עם נתניהו. לכן אנחנו רואים פה רק בחירות חמישיות. מה המשמעות לגבי נפתלי בנט? זו ממשלה שעלולה להימחק. בבחירות הבאות, המפלגה, אם תהיינה בחירות חמישיות, אם, והוא לא יקבל שריונים בליכוד, הוא לא יקבל שריונים בליכוד, זאת אומרת שהוא הולך להימחק. ולכן, כרגע כדאי לו מאוד לקחת את החבילה, אם באמת מציעים לו, אני קשה לי להאמין לכל מה שראש הממשלה אומר, קשה לי להאמין, אבל אני חושב שהוא צריך לקחת את החבילה שנותנים לו בליכוד, חבילת השריונים, ואם תהיינה בחירות, שילך לבחירות. כי אם הוא ילך לגוש השמאל, אני מניח שזו מלכודת דבש. אז הנה, אז בואו נשמע מיורי זקי. הילד שקד הולכים הביתה. האם באמת מלכודת דבש? אתה בטח תגיד שלא, אבל בכל זאת, כפי שאנחנו שומעים עכשיו, נפתלי בנט לוקח סיכון מאוד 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 גדול. אז השאלה הראשונה שלי אליך, האם בכלל אתה רואה התכנות לממשלה הזאת, למרות ההיסוסים שלו, ושאנחנו עד הרגע הזה לא יודעים איפה הוא? קודם כל, אם אני נפתלי בנט טיפה מודאג, כי הוא זה קצת שינה את עמדתו, אני פעם אחרונה שהתראינו יחד, וזה לא היה כל כך מזמן, נכון. זה היה ערב המבצע לדעתי, נכון. הוא תמך מאוד בכניסה של, או לפחות זה השתמע שהוא תומך בכניסה של בנט לממשלת אחדות, אני גם מציע לא לקרוא לזה ממשלת שמאל, אני נעלב מזה. זאת לא ממשלת שמאל, זה רחוק מלהיות ממשלת שמאל, הלוואי והייתה פה ממשלת שמאל, היה רוב לשמאל במהלך המערכות בחירות הקודמות, הפעם מכיוון שנואשו מגנץ והמהלך הנאיבי שלו עם נתניהו. אז מפלגת שמאל מרכז אולי? מה? מפלגת שמאל מרכז אולי? ממשלת שמאל מרכז, זו ממשלה, זו ממשלת, אני רוצה כולה איחוי. רוב המנדטים הם לא מהימין, אי אפשר להתכחש לזה. הם גם לא מהשמאל, הם מהמרכז. הם מהשמאל מרכז. והשמאל והימין מיוצגים פחות או יותר. בסדר, אנחנו לא, זה המצב, לא צריך להתבייש בזה, ההפך. זה הרוב, זה השמאל מרכז. רק ליברמן לדוגמה הוא ימין. וגדעון סער הוא ימין, ואם גם נפתלי בנט יבוא, הוא גם ימין. בסדר, וכמה מנדטים זה ביחד? אתה רוצה לספור יחד איתי? במסור הבא, אני לא יודע מה הוא בדיוק. אוקיי, אז יחד, כמה שווים ביחד ליברמן, סער ובנט? זה לא הרוב, זה אפילו לא חצי. יותר מאשר השמאל בממשלה הזו. השמאל, לא נתווכח על זה, אוקיי, בוא, חבל, אני רוצה לשמוע. זה 20 מנדטים, השמאל הוא 13 מנדטים. אבל אתה לא נעלב מזה שבנט, אתם מציעים לו להיות ראש ממשלה, ובוא, ומתחננים, והוא עדיין מוסס. איפה הכבוד האידיאולוגי? מזל, פה אני מסכים איתך לחלוטין, אז מי אותך בכבוד אידיאולוגי? זה לא מעניין אותי. אני לא מבין את נפתלי בנט, והאמת שגם אני לא מנסה להבין אותו כבר. אתה רוצה ללכת על המהלך הזה? תחליט מה אתה רוצה. אתה רוצה ללכת על המהלך הזה? אתה חייב להכשיר את הלבבות. אתה לא יכול ללכת למהלך הזה כאילו אתה נגרר אליו באור שיניך, כאילו אין לך ברירה. אוי, אין לי מה לעשות, אני הולך להיות ראש ממשלה. לא עושים ככה מהלך. יש, אפשר להסביר את המהלך הזה גם למצביע הימין, וככה גם תבנה... מסכימה איתך שזה בימין. מוריד מהרוח, הרוח השינוי, ואולי איזה חדווה שהייתה שהולך לקום פה משהו אחר לציבור. אבל גם אז הוא לא אמר את זה. הוא כל הזמן, כל הטקטיקה שלו הייתה, אגב, גם התחלה של שר, שלא המליץ מלכתחיל על לפיד. נכון. לדעתי היו צריכים מלכתחיל... בסדר, הם עברו תהליך, מאמירות שלא יישבו עם מרץ אפילו, הם עברו איזשהו תהליך.
קודם כל, גם אנחנו עברנו תהליך, גם אנחנו אמרנו שלא נשב עם בנט, כי המדינה עוברת תהליך ואי אפשר להתעלם מזה. אני חושב שוב, זה פשוט מדהים מה שקורה בימין. בצלאל סמוטריץ' הוא האדם האמיתי שטרפד ממשלת ימין, הרי בנט, בגלל ההצהרות שלו עצמו, לא הייתה לו ברירה ללכת לממשלת ימין. בסדר, אבל לא נחזור לזה. בשורה התחתונה, גם בצד שלכם, לא מצליחים להקים ממשלה, גם עם ההצעה המפליגה לבנט, אבל אני רוצה לנצל את הזמן. יש תוצאות לבחירות, אין מה לעשות. לפחות גדעון סער, ואם אני גדעון סער היום, שקצת יותר מנותק ממה שנקראת נתניהו, ומוכן לעשות דברים קצת יותר עם תעוזה, שיתעלם מתעודות האיך של נתניהו, ראינו פה קודם את קיש, נותן הכשר לאבאס, אבל לא למשותפת, באמת, באמת. בגלל שנתניהו זה נוח לו, אפשר להקים ממשלה גם היום, בלי בנט, בן ירצה יבוא שיצטרף. זה הכל. אוקיי, אז בואו נלך ל... אני מסכים משהו אחד, יפורי, שבנט, שסמוטריץ' השם לא פחות, בזה שאין ממשלת ימין, לא פחות מבצלאל סמוטריץ'. בצלאל סמוטריץ' מפיל פה בעצם את ממשלת ימין, על זה שהוא לא רוצה להיות עם מנסור עבאס. בקיצור, כמו שאמרנו, בימין רבים. ואני אמרתי את זה כמה פעמים. אני חושב שזה סיכון מאוד גדול, שמפילים פה ממשלת ימין, על זה שלא רוצים להיות עם מנסור עבאס, דווקא קולות חדשים. טוב, אנחנו רוצים להמשיך עוד נושא, אורי ואוזי. ביום רביעי יערכו כאן בחירות לנשיאות, ולפני שאנחנו מדברים, אני רוצה להראות לכם סרטון קצר. אומרים שתיקה במצבים מסוימים חצו גבולות, אבל צריך גם לדעת לאפשר לנשים שלחמו בחזית להגיד מה שיש להם לומר. שיטה שלפיה הוזרמו מאות אלפי שקלים ואף מיליוני שקלים לגופים שפעלו לבחירת ברק. יצחק הרצוג, יועצו המיוחד של ברק, מעביר כספים מן הקרן הזאת לעמותות השונות, וכל בסודיות מלאה. טוב, מה שהיה נראה כמו התמודדות רגועה בימים האחרונים, זה הפך להיות סוער ומאוד מאוד יצרי. אורי, אתה... את מי זה משרת בכלל? הרי בסופו של דבר, ה-120 חברי כנסת בוחרים, וזה משהו שהוא יותר מתאים לקמפיין לראשות ממשלה. אני יודע את מי זה לא משרת. זה לא משרת מרים פרץ, אני חושב. אני לא יודע אם התנערה מזה או לא, אבל אי אפשר, אין דבר כזה. ברגע שיש כזה קמפיין, מישהו עושה את זה לטובתה. וזה קמפיין מכוער, ירוד, לא מתאים. גם לא מבוסס, הלוואי אגב, הוא היה מבוסס והרצוג היה כזה, איזה איש שמאל, זה לא המצב, הרי כולנו יודעים, מכירים את הרצוג, אני אגב חושב שהוא מתאים מאוד לעמוד כנשיא המדינה, בכל זאת צריך גם כן איזשהו מיילג' פוליטי בשביל לקחת תפקיד כזה, שהוא לא רק ייצוגי, אלא גם פוליטי, אנחנו רואים את זה, כמה הוא פוליטי בימים האחרונים, אז זה עושה נזק בעיניי okay. גדול מאוד למה שמדינה פרץ מנסה לעשות. אוזי, רוצה... אני חושב, אתה יודעת, יש השפעה על חברי הכנסת, אי אפשר להתעלם מזה, בסוף נבחרי ציבור, אבל אני חושב שפה, לפחות בצד השמאלי, זה בטח עושה נזק. כן, אז רגע, אורי, אני רוצה לשמוע את אוזי גם בעניין הזה. זה משרת אותה, את מרים פרץ? לא, לפחות אני מכיר את הצוות של מרים פרץ, אני משוכנע שהסרטון הזה... לא יצא ממנה, ומי שמכיר אותה, וגם את... אבל מישהו שרצה לעזור לה, עשה את זה. זה לא לעזור לה, זה פוגע בה. מזלנו שזה רק נסגר בתוך הטוויטר וברשתות החברתיות, כי באמת זה קמפיין מכוער שלא מסייע, ויש פה שני מועמדים. מה? הסיכוי שלה הוא כרגע נמוך, אבל את יודעת, אמרנו את זה פעם על טראמפ, ואמרנו את זה על אנשי ממשל שראינו כאן, ועל דיוויד פרידמן שנהיה שגריר ארצות הברית בישראל, שראיתי אותו באיזה בית כנסת והצטלמתי אותו, ולא ידעתי שמחר הוא יושב פה כשגריר. אנחנו לא יכולים לדעת שום דבר, וימים יגידו. אוקיי, אוזי ברוך, מנכ"ל ערוץ 7, תודה רבה, אנחנו נפרדים ממך. תודה. אורי זקי, אתה רוצה לאמר? וואו, אני לא אוהב להמר על מה שאני רוצה שיקרה. אני מקווה, יש לי המון כבוד והערכה למרים פרץ. אני חושב שהיא אישה באמת עם הרבה מאוד זכויות והקרבה למען המדינה העילאית. אני לא יכול בכלל לדמיין על החיים שלה, ואני חושב שנשיא המדינה צריך להיות אדם פוליטי. אני מקווה שחברי הכנסת יבחרו באיש הנכון, שזה הרצוג בפעם הזאת.
אני מצד שני זוכר שהבחירות לנשיאות זה תמיד דבר מפתיע. אז יכול להיות כן. שזה מפתיע. וגם, נכון, כי אלה בחירות חשאיות, ואנחנו לעולם לא נדע מי הצביע מה, אבל בכל זאת זה, זה קצת שונה מהדברים שאנחנו מכירים אפילו בפריימריז בתוך מפלגה, או בטח שבחירות כלליות, כי זה 120 אנשים שהיחסים האישיים בינם לבין המועמד הם מאוד משחקים תפקיד, ואנחנו גם רואים שאין משמעת סיעתית, וגם אם יש משמעת סיעתית אז היא לא תמיד יכולה... בכלל היא לא יכולה... 120 פוליטיקאים, רציתי להגיד ממזרים, אז אני אזהר, אז מה שרציתי להגיד, 120 פוליטיקאים שבכל זאת רגילים בכל מיני מהלכים, וכל מיני מהלכים הפוך על הפוך, וכל מיני דברים כאלה, זה בטח מי שאוהב פוליטיקה זה מרתק. טוב, מה הסיכוי שבשבוע הבא גם תהיה ממשלת שינוי, וגם מרים פרץ תהיה נשיאה? הכל על השולחן, צריך להגיד, אנחנו בשבוע, לקראת שבוע דרמטי, אורי זקי, תודה רבה. תודה רבה, מזל, יום טוב. עכשיו אנחנו רוצים לקחת פסק זמן מהעניינים הפוליטיים ולחזור למבצע שומר החומות שהסתיים בשבוע שעבר. בישראל הצהירו שכל שיגור של בלון תבערה מהרצועה יגרור תגובה חריפה. אולם התושבים ביישובי עוטף עזה טוענים שבימים האחרונים פרצו לא מעט שריפות כתוצאה מבלוני תבערה, אבל הם לא זכו להתייחסות מצד צה"ל והממשלה. שלום לחיים ילין, לשעבר חבר כנסת מטעם יש עתיד וראש המועצה אשכול. שלום מזל, מה שלומך? כמובן תושב העוטף. אני בסדר, איך אתה? זה הטייטל הכי חשוב דרך אגב. נכון. הכי קובע כרגע. כן, אנחנו בסדר, מנסים להקל את השקט הזה. הוא לא פשוט, אנשים חושבים שפשוט לעבור ממצב למצב מאוד קשה, ובנוסף לזה יש את מה שאנחנו קוראים ניטרול המטענים, או הנפלים, או כל דבר שצריך לפוצץ אותו, שצהל צריך לבוא, או הנדסה, קרבית, באים, מפוצצים, או חבלנים, מפוצצים, והבית רועד, כאילו צריך להבין, זה פיצוץ אדיר, לך תסביר לילדים עכשיו שזה הפסקת אש, כי הם לא מבינים את זה. זאת אומרת, מה שאנחנו כבוגרים מבינים, צריך להבין, הילדים לא מבינים. זה גם מעבר באמת, כמו שאמרת, מאוד מאוד חד. לפני פחות משבוע, היה ירי כל הזמן על יישובי העוטף, וגם בערים יותר רחוקות, אבל זה היה משהו מאוד אינטנסיבי, הייתם בתוך חדרי הביטחון, ימים שלמים. מאוד. מאוד, אני אומר לך את זה גילוי נאות, בסדר? פעם ראשונה שאני במשך 11 יום ישן בממד, כאילו צריך, לא היה לי דבר כזה, טוב, בסדר, הייתי ראש רשות, אז ישנתי בחמל, אבל זה פעם ראשונה גם שכולם, מבוגרים וילדים, כל מי שנשאר באזור, כולם לא זזו מהממד, כי ההורה הייתה 15 שניות מממד, ולפחות שלוש פעמים ביום, ההורה הייתה שאנחנו לא יוצאים מהממדים, אחד, בגלל ההתראות, שתיים, בגלל מזלטים וכל מיני מעופפים למיניהם שהגיעו אלינו, שאין תמיד צבע אדום על הנושא הזה. למזלנו, אנחנו, תמיד אני אומר את זה, מה שאפשר לשקם בכסף, זאת לא בעיה. ומהניסיון שלך, אתה למוד מבצעים ואימותים שהיו בין ישראל לחמאס, והיכנו בצורה קשה, אתה חושב שיש פה משהו אחר? אין שום דבר אחר, מזל. כלום. הכל מאותו דבר. בהבדל אחד, כנראה שאנחנו פגענו בהם בכל מיני מקומות, כנראה אסטרטגיים. את יודעת, אסטרטגיה לא נקבעת מהיום למחר, היא נקבעת לטווח ארוך, אנחנו צריכים לראות את זה. אם אנחנו סיימנו את המבצע הזה בחמיצות של לבנון השנייה, אז אני קונה את זה 15 שנים של שקט עם, באותה חמיצות. אני מעריך שאנחנו נמצאים באותה נקודה, מבחינת החוסן והרוח הקרבית של עזה והמחבלים, אנחנו שומעים את זה גם. ואני רואה את מעבר כרם שלום. שינוי מדיניות, כשבאים ואומרים ראש הממשלה ושר הביטחון שאנחנו לא נאפשר את שיקום עזה בלי החזרת הנעדרים שלנו,
ובלי מסע ומתן על איזשהו שקט לטווח ארוך. אז אני שלחתי כרגע לערוץ הכנסת, לאחד האנשים שחיבר אותי, צילום, איך נראה מעבר כרם שלום היום. טור אחד של מסעיות שזה לא מסתיים בכלל. וגם בלון שהתעופף היום בבוקר, שלא הדליק שריפה. צריך להבין, יש בלונים עם תמונות שמבחינתם של שהידים שהם מפריחים, יש בלוני תברה, שאנחנו לא ראינו יותר מדי כאלה, אולי אחד או שניים. אז כשנתניהו אומר מה שהיה לא יהיה, אתה מתייחס לזה בספק מאוד מאוד גדול. אני אומר, מה שהיה הוא מה שיהיה. בסדר? אותם אנשים, אותו ראש ממשלה, שהיה בעמוד ענן, שהיה בצוק איתן, שהיה בחגורה שחורה, בשומר החומות, ואלוהים רק יודע אם יהיה בעוד מבצעים, mm-hmm. הוא לא משנה את האופי שלו, הוא לא משנה מדיניות כבן אדם. גנץ שהיה הרמטכ"ל, ובנה חלק מהסדרה לטווח ארוך כרמטכ"ל וכצבא, הוא היום שר הביטחון. אז שנבין שהם אותם אנשים, הם לא יכולים לשנות דעה, אלא אם התושבים מתקוממים והם לוחצים, או אם הממשלה, שהיא ממשלה שונה מצוק איתן, תפנה מדיניות, אף אחד לא שינה. כן, יכול להיות שאנחנו לקראת ממשלה אחרת, אין לדעת, או לקראת בחירות. אני רוצה... יש לי מזל, גם אם תהיה ממשלה אחרת, בסדר? בנט היה שר הביטחון, ליברמן היה שר הביטחון, אנחנו יכולים לעבור על כל הרשימה. שום שינוי מדיניות לא היה, אז יכול להיות שירו ירי טנקים על פחונים ולא על דיונות, בסדר? אין שינוי מדיניות. אין אמירה שאומרת אנחנו מקים בהם עד שמתחננו להסדרה. אין. כן. זה שינוי. בטח לא. גם אם זה אומר שאולי צריך להיכנס לקוט בהם בפנים ולצאת החוץ. כן, אבל בוא נראה כמה זמן יחזיק השקט הזה. יכול להיות שהוא יהיה יותר ארוך ממה שאנחנו... תקשיבי, שקט מתוח, אני אומר לך מזל, אני חייב להגיד את זה. אין הסדר, אין כלום. אין שום כלום, זה הפסקת אש. אוקיי. בכל רגע נתון זה יכול להידלק שוב. אין פה הסכם מועצת. עם העדות הזאת, מה שנקרא, ממישהו שחי שם ומכיר את האזור, אנחנו נסיים. חיים ילין, תודה רבה. ושיהיה שקט. להתראות, מזל. מותר לקרות. תודה. כן. אנחנו ממשיכים עם הפוליטיקה כאן אצלנו, ורוצים לפנות עכשיו אל חבר הכנסת אלכס קושניר מישראל ביתנו. שלום לך. שלום וברכה. טוב, אז אתם הראשונים ש... אתם על סף חתימה על הסכם קואליציוני עם יש עתיד, עשיתם את זה שלשום. מה הסיכויים שעוד הרבה יבואו אחריכם, ובעיקר מישהו אחד, בנט? קודם כל אנחנו שומעים שיש התקדמות עם כל השותפים הפוטנציאליים לממשלת השינוי. כולנו מבינים שהכל תלוי בנפתלי בנט. אני מאוד מאוד מקווה שנפתלי בנט יקבל את ההחלטה הנכונה, והצטרף לממשלה שלנו כדי שנוכל באמת סוף סוף לשנות את המציאות. למה לדעתך הוא מאסס? מאיימים עליו? תקשיבי, אני לא רוצה להיכנס לפנים לתוך מפלגת ימינה, לראות מה קורה שם, מי נגד מי. אני חושב שכל חברי הכנסת של ימינה וגם השטח של ימינה, אנחנו רואים את זה ושומעים את זה, מבינים שהאלטרנטיבה של הקמת ממשלת השינוי היא טובה יותר מכל שאר האלטרנטיבות, ובעיקר אל מול האלטרנטיבה של הבחירות החמישיות. אנחנו שמענו... אז מה אתה אומר את זה שכל האנשים בימינו יודעים את זה? זה מה שאתה שומעת את זה, את רואה את זה, את מרגישה את זה. אגב, אמרתי שאני מקווה שזה כך. אמרתי שאני מאוד מקווה שזה כך. ובכל מקרה, הקמת הממשלה הזו היא הקמה של ממשלת אחדות, ואת זה צריך להבין. יש שם גם שחקנים מימין וגם שחקנים משמאל, וגם שחקנים מהמרכז. נכון שיש בינינו הבדלי גישות לכל מיני נושאים, אבל יש הרבה מאוד נושאים שנמצאים בקונצנזוס. אבל זה בדיוק הדבר שרציתי לשאול אותך. יש דברים שקל שהם יהיו בקונצנזוס, אבל יש דברים, כמו למשל עימות מול חמאס, או מסע ומתן עם הפלסטינים, שאולי עכשיו שוב פעם עולה על הפרק, שהם לא בקונצנזוס. איפה אתם נמצאים? נכון שיש הבדלי דעות, את צודקת. לא, זה לא הבדלי דעות, זה הבדלי תפיסת עולם. זה הדברים הכי משמעותיים פה.
זה נכון, אבל אם את תבחיני את הפעולה של הממשלה הקודמת, ואז נפצע צוק איתן, אז את רואה שהאויב שלך מתחזק, האויב מצליח לחפור מאות קילומטרים של מנהרות כדי להגן על המחבלים. כן, אבל אתה יודע, אמר פה חיים ילין, מה השתנה? הרי אביגדור ליברמן היה שר, הוא היה שר חוץ במבצע צוק איתן, ואחר כך היה שר ביטחון, מה השתנה? נכון, ואת זוכרת מה היה במבצע צוק איתן, ליברמן אז פירק את השותפות בליכוד ביתנו, ואנחנו יודעים גם שאביגדור ליברמן התפטר מתפקיד שר הביטחון, כי לא הסכים למדיניות התבוסתנית של נתניהו. אני חושב שיש קונצנזוס בין כל השותפים. אבל בכל זאת, הוא ידע על מי מדובר, הוא הכיר אותו ממבצע צוק איתן, והוא בכל זאת נהיה שר ביטחון, והוא הבטיח כל מיני דברים, הוא היה שנתיים כמעט. מזל, אם את תבטיחי את ההסכמים הקואליציוניים בין ישראל ביתנו לליכוד לאורך שנים, את תראי הרבה מאוד סעיפים שלא מומשו בגלל שנתניהו לא רצה לממש אותו. אז בסופו של דבר, אני בטוח שכל החברים, השותפים העתידיים בקואליציית השינוי מבינים. אתה חושב שאפשר למוטט את חמאס עם ניצן הורוביץ? אני רק רוצה לסיים לזה. אז אני רוצה לומר לך שיש קונסנזוס בין כולם, שביטחון אזרחי ישראל זה דבר החשוב ביותר שצריך לטפל בו. ויש עוד קונסנזוס, שאסור לחזק ארגון טרור שמאיים עליך ברקטות. ולכן אני חושב שאם אנחנו קודם כל נצליח להבטיח ביטחון לתושבי המדינה, את כל שאר הדברים נוכל לפתור גם אחר כך. אבל האתגר המרכזי שעומד כרגע... הוא להביא את נפתלי בנט. זה הנושא הכלכלי וזה הנושא החברתי. לא, אבל אני חושבת שקודם כל אתם, האתגר המרכזי הוא להביא אליכם את נפתלי בנט. כן, זה ברור. זה ברור שצריך להביא את נפתלי בנט, ואנחנו נעשה את המקסימום כדי שזה יקרה. במי אתם? אנחנו צריכים לסיים. אתה יודע להגיד לי במי אתם תתמכו לנשיאות? אני חושב ששני המועמדים הם מאוד מאוד ראויים, ואתם תדעו את ההחלטה שלנו לקראת ההצבעה, לקראת יום ראשון. אז עכשיו אני במתח. חבר הכנסת אלכס קושניר, תודה רבה. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לעסוק בעניינים המדיניים שעל הפרק, ויש לא מעט שינויים. השבוע ביקר בישראל מזכיר המדינה האמריקאי אנטוני בלינקן, שהציב שוב את הסוגיה הפלסטינית על השולחן. האם ישראל בדרך לשנות את האסטרטגיה שלה ולנהל מסע ומתן עם אבו מאזן והרשות הפלסטינית? בעניין הזה אנחנו פונים לאשרף אל-אג'רמי, לשעבר השר לענייני אסירים ברשות הפלסטינית. שלום לך. שלום. אתה יותר אופטימי בימים האלה? כן, אני חושב שכל הניסיונות להסיר מהשולחן העניין הפלסטיני, הסכסוך הפלסטיני-ישראלי, נכשלו לגמרי, ולאחרונה הנושא הפלסטיני חזר למרכז התעניינות הבינלאומית. ואני חושב שגם בישראל קצת חזר יכול להיות לדו שיח או רב שיח מקומי, אבל מבחינת ארצות הברית יש חזרה של ארצות הברית והעולם כולו להתעניין בסכסוך ולחפש פתרונות. זה טוב, אנחנו עכשיו בעידן של מעצמות שמחפשות אופק מדיני. זאת אומרת, אתה אומר, אחרי כמה שנים, כמעט 7 שנים, מאז נדמה לי אפריל 2014, שהמסע ומתן בין ישראל לרשות הפלסטינית הופסק, ולא חזר מאז. נכון, אתה רואה נכון. פה אירוע אחר, אבל אנחנו לא יודעים איזה ממשלה תקום בישראל. נכון שהרבה תלוי בהתפתחויות הפוליטיות בדוח ישראל, אבל אם יהיה גם לחץ בינלאומי, במיוחד לחץ מארצות הברית, על כל ממשלה שתקום בישראל, אני חושב שזה אולי יוביל לפריצת דרך של ממש. אני מקווה שגם בישראל תקום ממשלה אחרת, ממשלה שיכולה לקדם את עניין השלום. אבל אתה יודע שהממשלה שאמורה לקום היא ממשלה בראשות נפתלי בנט. גם נפתלי בנט לא לבד, ואני חושב שהתערבות בינלאומית יכולה לשנות הרבה. גם אם נפתלי בנט לא הולך או לא מעוניין
נגיד קידום תהליך מדיני של ממש, אז אולי זה יהיה לחץ חשוב וחזק מצד ארצות הברית להתחיל תהליך מדיני, או לפחות לשנות את המדיניות הישראלית בשטח בגדה המערבית, כן. ברצועת עזה. אתה יודע שהרבה ישראלים שואלים את עצמם מה השתנה אצל הפלסטינים בזמן שעבר, כי היו במהלך השנים, גם אולמרט ברק, היו הצעות על השולחן, שבסופו של דבר לא קודמו, וממה שאנחנו יודעים, גם הרחוב הפלסטיני לא מאוד מאוד תומך בחזרה לשולחן המסע ומתן. קודם כל, לגבי הצעות שהוצאו להנהגה הפלסטינית בשני פעמים בעצם, או פעמיים. פעם עם אהוד ברק, ולצערנו במסגרת קמפ דייוויד נכשלו שני הצדדים. אפשר להזכיר גם את רבין, הוא התחיל. רבין, ברק. כן, רבין לצערנו נרצח לפני שהתחיל אפילו לדבר על מסע ומתן להסדר קבע. אבל בעניין של אהוד ברק, הייתה התקדמות של ממש בשיחות טאבה ב-2000, ואנחנו היינו קרובים מאוד להגיע להסכם שלום, על פי הקריטריונים של הנשיא ביל קלינטון, שאנחנו קיבלנו כולם 100%, כן, אנחנו לא נחזור לזה, אבל השורה התחתונה שזה לא קרה, ואנחנו כולנו זוכרים את ברק חוזר ואומר, אין לנו פרטנר. אבל זו בעצם, הוא הטעה את הציבור בגלל שהוא רצה לנצח בבחירות, ומה שקרה זה ההפך. נכון, אבל היום אנחנו מדברים על רחוב פלסטיני שהוא חצוי, חלק ממנו גדול תומך בחמאס, חלק ממשיך לתמוך בכם. לפני שנמשיך את השיחה שלנו, אני רוצה להשמיע לך וגם לצופים שלנו דברים שאומר השבוע יחיא סינואר בעזה. מותאכד تماما ان لدينا في الداخل المحتل ما لا يقل عن 10,000 استشهادي إذا ما تم المساس بالمسجد الأقصى. إنما لدينا من أنفاق في قطاع غزة يزيد على 500 كيلو متر. أن الضرر الموجود لا يزيد ولا يصل إلى 5%. طيب את מי הוא מייצג, אשרף? תשמעי, אבל הוא אמר הרבה דברים. אני בעצם שמעתי כל מה שאמר. הוא אמר שאנחנו מוכנים ללכת על מאבק לא אלים. הם לא תהיה, נגיד, פרובוקציה ישראלית של ממש. וזה דבר חשוב. ואמר שאנחנו מקבלים את ההחלטות הבינלאומיות, ואנחנו מקבלים הקמת מדינה בפלסטין בגבולות 67. זה חשוב ש... כן, אבל מצד שני, אתה יודע, באוזן הישראלית שומעים את האיומים שלו, לאלימות, השהידים. זה מס שפתיים שהוא מדבר מול... הוא לא מתכוון לזה? לא חושב שחמאס בעצם שינה את התוכנית המדינית שלו, הוא מקבל ביתרון של שתי מדינות, זה בעיקר. ואני חושב אם תהיינה התקדמות של ממש בתהליך המדיני, קודם כל זה יחזק את המתונים בחברה הפלסטינית, כלומר אנשי פתח ואשף וכל אלה, וגם כן זה יחליש כל אופציה אחרת, גם אופציה של אלימות, או אופציה של מאבק מזוין, או כל מה ש... כי העם הפלסטיני בסופו של דבר רוצה להגיע לביתרון מדיני הולם. גם חמאס. גם חמאס, גם חמאס. טוב. אשרף אל-אג'ו לשעבר, השר לענייני אסירים ברשות הפלסטינית, אני מאוד מודה לך. בעד מה? עכשיו אנחנו ממשיכים עם העניינים המדיניים, והפעם מהזווית האמריקאית. 4 חודשים אחרי כניסתו של הנשיא ביידן לתפקידו, נראה שהוא נחוש להחזיר את הסוגיה הפלסטינית לשולחן ולגרום לנתניהו ואבו מאזן לחדש את המסע ומתן. שלום לדן רותם, יועץ מדיניות במכון הרבט קלמן ומומחה לפוליטיקה אמריקאית ויחסי ישראל ארצות הברית.
אז קודם כל לא בטוח שזה, הטייטל ארוך, לא בטוח שזה יהיה מול נתניהו, אז כל ממשל אחר, מן הסתם כל ממשלה אחרת שתהיה בישראל. יכול להיות אבל שהמציאות כפתה לביידן להיכנס חזק עכשיו אל תוך האזור הזה? אני חושב שזה תיאור הרבה יותר נכון. א', כמובן, מה הממשלה בארץ? זה שייך לדברים שאת מתמחת בהן הרבה יותר ממני. תראה, הממשל מהבחינה הזו, אני פשוט לא חושב שביידן נחוש לעשות פה משהו. אני חושב הדבר היחיד שהוא נחוש זה להוריד את הנושא הזה בחזרה מסדר היום. תראה, הממשל נתפס קצת גם לא מוכן וגם לא נכון לזירה הישראלית-פלסטינית. לא נכון, או בוא נתחיל ככה, לא מוכן בגלל שלא היה איוש צוות מלא, זה אני חושב עכשיו הולך להשתנות די מהר, מייקל רטני נשלח פה בשביל להיות השגריר בפועל, עד שטום נייד יקבל את אישור הסנאט להתמנות פה, הקונסוליה תיפתח מחדש, ברברה ליף תיכנס במחלקת המדינה לתפקיד בכיר, ואולי גם עוד שליח. אבל אז זה השתנה. מה שכן, ממשל ביידן בהתחלה, מניתוח שלו, לא היה באמת נכון להתערב כאן, לא רצה להתערב פה, ובעצם נגרר פה לאיזשהו טיפול נקודתי, לצערו בדרגים כמעט הכי בכירים, בעצם הכי בכירים שיש, ואחרי האירוע הזה הם מאוד ישמחו להחזיר את זה לדרגי העבודה, ואת המעורבות הנשיאותית שראינו בימי קלינטון, בוש הבן ואובמה וטראמפ, להשתדל שזה לא יקרה כאן, עד שלא תהיה בשלות בתנאי הזירה. אז בעצם מה שאתה מבין, זה שמגיע לפה מזכיר המדינה, וזה שביידן מדבר לא מעט עם נתניהו בשבוע שעבר, זה לא מראה על איזה מדיניות פה, זה לא אובמה, שבא ואמר, אני עכשיו שם את כל הכוח שלי כדי להביא הסכם. לא רק שזה לא היה זה, להפך, טוני בלינקן בכל ההצהרות שלו, גם בארץ, גם באמן, גם ברמאללה, תיאר מצב שונה, קריאת מצב שונה לחלוטין, אין בשלות כרגע למסע ומתן להסדר קבע, צריך להתחיל באיזשהו תהליך הדרגתי שקודם כל מייצב את הפסקת האש, אז פותר את הסוגיה המאוד מורכבת של שיקום הרצועה והרגעת הרוחות במזרח ירושלים וביהודה ושומרון, ורק אחר כך בהמשך, אם באמת יהיו תנאים אחרים, אז נוכל לחשוב על מסע ומתן להסדר של שתי גדולים. אבל כן קורה פה משהו, כי בעצם אנחנו מגיעים לרגע הזה אחרי 4 שנות טראמפ, ששם זה ירד מעל הפרק, ונאמר שהפרדיגמה נשברה, וזה לא רק ישראל הפלסטינים, אלא ישראל יכולה קודם לכונן יחסי שלום עם מדינות ערב. והוא מחזיר את זה אחורה בעצם. רואים? תראי, א', קודם כל, הכיתוב הפנים-אמריקאי בין דמוקרטים לרפובליקאים, פה מאוד שיחק לטובת הממשל הזה, שמבחינתו להגיד, אנחנו פשוט מוחקים את תוכנית טראמפ ואת המדיניות של טראמפ הכללית, זה לא לרעתם, זה לזכותם, לתפיסתם, מתוך הפוליטיקה הפנימית. מעבר לזה, הדבר היחיד שהם אולי כן מנסים לשמרר, זה כמובן את הסכמי אברהם, הסכמי הנורמליזציה, ואולי, במיוחד עכשיו בהקשר של אחרי ההסלמה בעזה, לרתום את אותן מנרמלות חדשות לטובת התהליך הישראלי-פלסטיני, אולי להחליף את קטר בפורמט כזה או אחר בסוגיית המימון לתוך הרצועה. אני רק אגיד, בין היתר, יש פה שינוי די דרמטי ביחס לרשות הפלסטינית, לאבו מאזן ולנעשה ביהודה ושומרון ובמזרח ירושלים. אם ממשל טראמפ באמת הכריז מלחמה שערה גם בנרטיב הלאומי הפלסטיני וגם במוסדות הפלסטינים, כאן אנחנו רואים ששיקום המערכת היחסים והניסיון כן לחזק את הרשות, זה מרכיב מרכזי, כולל בתמיכה כלכלית, אבל גם בתמיכה פוליטית, ליד ירדן, אישור הסטטוס קוו ההיסטורי ותפקיד ירדן בהר הבית, אל-אקצא מה שהם קוראים, וגם ניסיון ככה להחזיר או לנסות לשקם את הרשות שבעצם בשנים האחרונות הפכה להיות עיריית רמאללה או משהו. איך כל מה שקורה במפלגה הדמוקרטית, ההקצנה,
לקיחת הצד של הפלסטינים בצורה מוחלטת על ידי חלק מחברי הקונגרס שם. איך זה משפיע על ביידן או שזה לא משפיע? א', זה לא באמת משפיע. ביידן בן 78, אף אחד לא צריך ללמד אותו מה המדיניות והתחושות שלו לגבי ישראל. הוא ידיד אמיתי של ישראל, תומך לחלוטין בזכותה להגן על עצמה, במיוחד מול ארגון טרור כמו החמאס. זה כן, באופן טקטי, נתן לו קצת לשחק משחק של good cup, bad cup, של שוטר טוב ושוטר רע, אל מול המערכת בישראל, ולהסביר שיש עליו גם לחצי מבית, בשביל בכל זאת להביא להפסקת אש, או ללחוץ, כשהוא זיהה בשלות, להפסקת אש. אני כן רוצה להגיד שאנחנו עדיין לא יודעים לנתח לגמרי את התמורות שהיו בקונגרס, שהופגנו כאן במערכה האחרונה. אני כן אגיד שחלק לא מבוטל מהשינוי הדרמטי במפלגה הדמוקרטית, המניות שם זה של ראש הממשלה נתניהו והשגריר דרמר, שמאז 2012 פחות או יותר קידמו אג'נדה פרו-רפובליקאית מובהקת. אז בבחירות עם רומני, אחרי זה כמובן בממשל טראמפ, עבדו יד ביד, ובעצם הזניחו לחלוטין את היחס המפלגה הדמוקרטית, וזה עכשיו מצב מאוד בעייתי שאנחנו ישראל נמצאים בו, צריכים לשקם את היחסים איתם. זה נכון גם למערכת היחסים הבילטרלית, גם לזירה הפלסטינית, וגם לאג'נדה שלנו מול תוכנית הגרעין של איראן. אז בואו ננסה עכשיו יחד, אני עם היכולות הפרשנות הפוליטיות שלי, ואתה עם ההבנה שלך, לנסות לראות האם דווקא מה שתיארת, שאין פה נשיא כמו אובמה, שידחוף בכל הכוח את פתרון שתי המדינות, זה דווקא יכול להיות מסר מרגיע מבחינת ממשלת השינוי שתקום, שהיא תהיה מאוד מקוטבת אידיאולוגית. זאת אומרת, לא יהיה מישהו שילחץ עליה. מצד אחד לא יהיה מישהו שילחץ עליה מיד להיכנס למסע ומתן ולדחוף קדימה להסכם. אבל אני חושב שלא צריך לטעות. המצב כרגע הוא לא סטטוס קוו סטטי. כן. הוא טרנד, הוא מגמה. ומגמת הגלישה למציאות של מדינה אחת, עם פיתוח רחב של מפעל ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, פה אין תמימות דעים עם ממשל חדש, הם ירצו לפחות לשמר את היכולת להגיע לפתרון שתי המדינות, לחזק את המתונים, שווה לציין לשבח אותך ואת צוות העריכה, שהביא קולות כמו של אשרף פה, שכבר פחות ופחות שומעים בציבוריות הישראלית, ולנסות כן לבנות איזושהי יכולת, לכשיבשילו התנאים, גם הפוליטיים וגם בשטח, להביא לפריצת דרך מדינית. זאת לא תהיה אג'נדה ברמה המסיוטית. נסכים שזו תקופה של שינויים אזוריים. תקופה, כן, משמעותי. דן רותם, יועץ מדיניות במכון הרברט קלמן, מומחה לפוליטיקה אמריקאית. תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך. אנחנו מתקרבים לסיום, אבל עוד לפני כן אנחנו רוצים לעסוק בנושא שמעסיק בימים האחרונים את העולם. זו תופעה של השנים האחרונות, אבל בשבוע שעבר מתפרסמים נתונים שמראים ששיעורי הילודה בעולם הולכים ויורדים. לפי התחזיות הדמוגרפיות האחרונות, במחצית השנייה של המאה הנוכחית, תהיה לראשונה בהיסטוריה ירידה באוכלוסייה העולמית. איתנו בעניין הזה פרופסור סרג'ו דלה פרגולה, סטטיסטיקאי ודמוגרף מהאוניברסיטה העברית בירושלים. שלום לך. שלום, שלום. אתה מכיר בטח את הנתונים האלה מהשנים האחרונות. כן, כן. ויודעים להסביר למה? זה קצת מוקדם לדעתי להניח שאוכלוסיית העולם תתחיל להצטמצם בעוד כ-30 שנה, אבל זה קרוב לוודאי יקרה יותר מאוחר. בוא נגיד לקראת סוף המאה ה-21, יש להניח שצמיחת האוכלוסייה תיעצר, ואז אחריה ייתכן מאוד שיהיה צמצום. מה שקורה היום זה פערים עצומים בין מדינות, ויש מדינות שבהן הילודה כבר ירדה מתחת לממוצע של ילד אחד לזוג, למשל בקוריאה הדרומית, קרוב לזה גם ביפן, בחלק ממדינות מזרח אירופה,
וגם איטליה, גרמניה, הונגריה, מדינות אירופיות עם ילודה מאוד נמוכה, וזה קורה כבר מזמן. אבל יש עדיין אזורים בעולם, ובעיקר באפריקה, שבהן זה עוד לא קרה. ולכן מה שקורה הוא גידול מאוד בלתי שוויוני בין המדינות המפותחות לבין המדינות הפחות מפותחות. והסך הכל נוטה דווקא בינתיים לכיוון הפחות מפותחים. ישנה דוגמה שהיא די מבהילה, ניגריה, שהיא מדינה שהיום יש לה כ-200 מיליון תושבים, לקראת סוף המאה אמורה להגיע ל-750 מיליון תושבים בקצב הילודה קיים, אפילו אם הוא יצטמצם. לכן נוצרים עודפים עצומים של תושבים במקומות מסוימים, שדווקא בהם המשאבים הם די מצומצמים. אבל מה, יש אחרים... לזה עמו הרבה משמעויות עמוקות, גם לחברות באירופה, אנחנו מכירים מדינות גם כמו גרמניה, שנדרשות לשנות גם אפילו את מנגנון הפנסיה שלהם, כי אולי בעוד כמה עשרות שנים לא יהיה מי שישלם את זה, לא יהיה מאיפה לשלם את זה. מה המשמעות הכי דרמטית של זה? זו נקודה מרכזית ודרמטית במדינות המפותחות. אין ולא יהיו, ויהיו פחות, היוצרים, המייצרים את ההכנסה שחייבת לעזור לתמוך בשכבות הקשישים. אחוז הקשישים יעלה לרבע או אפילו לשליש של כלל האוכלוסייה, וכוח העבודה יהיה קטן כדי לספק להם הכנסה ושירותים. מה שפחות מדובר, אבל לדעתי הוא המפתח הקריטי לדבר, ושעלול גם לגרום למשבר מאוד משמעותי, הוא שהמדינות האלה יצטרכו לייבא מהגרים במקומות אחרים, ומיבשות שונות ומתרבויות שונות. וזה ישנה? זה יגביר. זה ישנה את המרקם החברתי של אותן המדינות, אבל בעיקר זה עלול להגביר פערים ומתחים פנימיים בתוך המדינות, מפני שלא בקלות האוכלוסיות הקיימות מקבלות בשמחה את הבאים החדשים שמביאים איתם תרבויות, לפעמים דתות אחרות. ולכן התרחיש הוא לא כל כך נעים, מפני שהוא מנבא מתחים, גזענות, קסנופוביה, אף על פי שאותם העובדים הזרים הם מאוד חיוניים לאותן המדינות, אם הם לא ירצו לצמצם. ברור, בלעדיהם, כן, החברות האלה מתקשות להיות יצרניות ולהתנהל. אבל אני רוצה לקחת אותך למקרה הישראלי. איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים במקום מאוד אחר, כי מדינת ישראל היא עדיין מקום שגדל במהירות גדולה, בעיקר כתוצאה של הפריון. בשנים האחרונות, שנה, שנתיים האחרונות, העלייה הצטמצמה. יש גם להתחשב, אגב, בתרחיש הקורונה. הקורונה גרם לתמותה יותר גבוהה וגם לצמצום הילודה. נניח שהתגברו על התמותה, השאלה אם הילודה תחזור לרמות שהיו קודם או שלא. זו באמת שאלה מעניינת. אבל אנחנו בכל אופן אזור קטן ומאוד צפוף, ולפי התחזיות, האוכלוסייה עד סוף, הרבה זמן לפני סוף המאה, למעשה אמורה להכפיל את עצמה על השטח הקטן שלנו. הבעיה היא, הנוספת היא שהגידול הזה לא חל באופן שוויוני בין כל שכבות האוכלוסייה, אלא בשכבות מסוימות, שהן דווקא העניות ביותר, וכל אלה הם תהליכים שדורשים הרבה מאוד חשיבה, גם במובן של פיזור האוכלוסייה, וגם ניסיון להגדיל את השוויוניות בין החלקים השונים של החברה הישראלית. פרופסור סרג'יו דה לה פרגולה מהאוניברסיטה העברית בירושלים, תודה רבה. תודה לכם. זהו, אנחנו מסיימים את פרלמנט הצהריים שלנו להיום ולשבוע הזה. תודה שצפיתם בנו. אנחנו נחזור לכאן שוב ביום ראשון, באותו המקום ובאותה השעה. ביום רביעי נעביר מכאן משדר מיוחד לבחירת נשיא או נשיאת המדינה. עד אז תוכלו למצוא אותנו בכל הרשתות החברתיות. שיהיה לכולנו סוף שבוע נעים ושקט. להתראות.